אנחנו ממשיכים בריקוד של איציק בן דהן, איך לגעת בעינייך. העמידה, פנים אל פנים, גב הבן למרכז. אני אספור בקצב כפול, אחת ושתיים, ואחת ושתיים. אנחנו מתחילים פנים אל פנים, שימו לב, יד הזאת, אחוזה שמאל של הבן, ימין של הבת, זה חשוב מאוד. פנים אל פנים, להסתכל. פתח, סגור, פתח, סיבוב הפוך שלם, צעדה תימנית הצידה, לאחור, שתיים, שלוש, נפרדים, אחת ושתיים, חוזרים, שתיים, שלוש, אמרנו יד שמאל של הבן, ימין של הבת, לאחור, החלף מקום מהמקצב הזה, ולאחור, החלף, והכל מתחיל מעט חלה. בבקשה, ביחד. פנים אל פנים, החל, ו... אחת ושתיים, סיבוב הפוך, שתיים, שלוש, תימני הצידה, תימני לאחור, נפרדים, צעדות חילוף, אחת ושתיים, אחת, יד שמאל של הבן, לאחור, שתיים, החלף, לאחור מההתחלה, ואחת ושתיים, סיבוב הפוך, תימני הצידה, אחת ולאחור, להיפרד, אחת ושתיים, חזור, יד שמאל של הבן, ימין של הבת, החלף, אחת והחלף, שוב אנחנו פנים אל פנים, פתח סגור, פתח סגור, פתח סגור, סובב את הבת ימינה, אותו הדבר לצד שני, סובב אותה שמאלה, המשך, כפיפה, כפיפה אל הבת, אחת והחלף כיוון, כפיפה אל הבת כלפי מרכז המעגל, צעדת חילוף החוצה וצעדת חילוף פנימה, ואנחנו עומדים שהחלפנו מקומות. נעשה רק את זה, פנים אל פנים, תחת יד שמאל של הבן וימין של הבת, פתח סגור, אחרי לבה. פתח ופתח ואחלף שתיים שלוש. צד שני, אחלף כפיפה אל הבת. אל הבת ושתיים, שוב אל הבת כלפי המרכז. צעדת חילוף החוצה, צעדת חילוף פנימה. מהמצב הזה שוב אנחנו עושים כמו צעדה תימנית לאחור, הפעם מחליפים מקום שהבת עוברת מכאן, לאחור אחלף מקום, לאחור חזרנו למקום, ויש לנו קטע מעבר, שימו לב, פתח, סכל. סיבוב בצעדת חילוף וחוזר פתח, סכל, סיבוב בצעדת חילוף, מוכנים לחלק השלישי. בבקשה נעשה רק את המעבר הזה, עם הקטע, סליחה, את החלפת מקום והקטע מעבר, לאחור הבן שמאל הבת ימין ולאחור החלף מקום, לאחור שתיים מעבר, פתח, סכל, חילוף שתיים שלוש, פתח, סכל, חילוף שתיים שלוש, עוברים לחלק השלישי. אנחנו ממשיכים בחלק השלישי, כפיפה אחד על השני ברגל חיצונית, כפוף, שתיים, שלוש, חצי סיבוב הפוך, שתיים, שלוש, צעדה תימנית לאחור ברגל הפנימית, צעדת חילוף לפנים ברגל החיצונית, צעדה תימנית לאחור בפנימית, צעדה תימנית הצידה תוך כדי כריכת הבת בצורה הזאת, וצעדת חילוף אנחנו עושים חצי סיבוב ימינה, אחת, שתיים, שלוש, ומשחררים את הבת, והחלק חוזר, שתיים, שלוש, כל החלק חוזר פעמיים. בבקשה יחד, החל וכפוף שתיים שלוש, חצי סיבוב לאחור, צעדה תימנית לאחור בפנימית, צעדת חילוף לפנים, תימנית לאחור בפנימית, תימני הצידה, לקרוך את הבת, סובב ביחד, סובב את הבת וחוזר, אחת ושתיים, חצי סיבוב לאחור, תימני לאחור, צעדת חילוף לפנים, תימני לאחור בפנימית, תימני הצידה, לקרוך את הבת, חילוף ביחד, שחרר את הבת וחוזרים לקטע המעבר כמו קודם, אותו קטע מעבר, סיבוב, שתיים, שלוש, אחת ושתיים, הכל מההתחלה, פנים אל פנים, שתיים, שלוש, סיבוב הפוך, בבקשה עם המוזיקה. לשוב אל ההתחלה
הדלת שוב נקרקת. מבט ועוד מבט, את יפה עוד איך שותקת. הלילה ליל אפור אישה, הצבע כאן לבן, אישה שלי חכי אישה, שוב אל ההתחלה.